ד' השם, מי יגור באוהלך? מי ישכון בהקודשך? מי יכול? אנחנו לפעמים אומרים את הפרק הזה, פרק כ"ד, השם, הארץ ומלאה, שאלה, מי יעלה? מי יקום? שאלה חייבת, גם יש הרבה עוסקים במי יעלה. התשובה של הפסוק, נקי כפיים, פירוק גדול, ברלבב, הוא יעלה. אז דוד המלך פרק י"ד שואל, מי ישכון בארץ שלך? מה היינו אומרים היום התשובה? לא יודע, כל מיני הרגשות, כל מיני הגדרות. מה אומר דוד המלך? מי שהוא לא רגל על לשונו. לא מדבר רכילות. מה זה? הוא אומר, שמעת משהו לא טוב. לא משנה, בדקת, לא בדקת. אתה לא מעבר את זה. לא יודע, יש לכם מכשירים כאלה? יש מכשירים טלפון. אתה יכול בתוך חצי שנייה להעביר ל1,000 אנשים. אתה לא מאמין. התפקיד שלך הוא לא תעשה בשלילה. היום תגיד, הבסיס של התורה זה להיזהר, אתה לא להיזהר מרכילות. לא בטוח שבשמיעה הראשונה זה הבסיס של התורה. ישעיהו הנביא בא ונידם על 6. מה זה על 6? מואס בבצע מהשקות. נוער כפיו מתמוך בשוחד. זה הבסיס. ברור שיש סוגיות רוחניות. עומק של העומק של התורה. ברור. אבל הבניין לא מתחיל מקומה ב'. קומה א', זה עולם המידות. לפי ישעיהו, לפי דוד המלך. בא מיכה, לעמידם על 3. מה אומר הנביא מיכה? ואנחנו קוראים את זה השבת. זאת הפטרת פרשת מלאק. מה אומר הנביא מיכה? כי לך האדם הטוב. ומה השם דורש ממך? כי אם עשות משפט, אהבה חסד והצנע לכת עם אלוקיך. אלה 3 דברים. זה לא טבעי שלפניהם תבוא הכותרת מה השם דורש. הבסיס של מה השם דורש זה עשות משפט, אהבת חסד והצנע לכת. אדם הנביא הקדים ואמר, יגיד לך אדם הטוב. מה זה משנה מה אדם אומר? העיקר, מה הוא דורש? אני שואל, כל אחד מכם, מי שיש לו רישיון נהיגה, בחודש האחרון, נסע וקיבל אס-אמס באמצע הנהיגה. או זכר שהוא צריך לכתוב משהו לחבר שלו וכתב אס-אמס. עשינו את זה או לא עשינו את זה? האם היה ברור לנו? זה תאונות דרכים. רוב תאונות דרכים היום, לפי משרד התחבורה, בגלל אס-אמס. האם היה ברור לך שכשאתה מקיים מצוות, אתה לומד תורה, אתה לא נוגע באס-אמס, אתה לא נסיעה, לא מקבל ולא קורא, לא כלום. או שזה לא היה ברור. זה השאלה שהנביא מיכה שלו. ברור שהתוקף של המצווה זה מה השם דורש, ולא מה האדם אומר. אבל אם השם דורש לעשות משפט, מה זה לעשות משפט? האם זה כולל לא לעשות אס-אמס או כן לעשות? זה מה השם דורש. היום זה משכנע אותי. לשכוח את התינוק שלי באוטו. איך אני אעשה שלא אשכח את התינוק שלי? תשים את התיק שלך שם. בבקשה לאחור. מה יש בתיק שלך? ארנק. טלפון. אז מה זה אומר? שאם התינוק נמצא שם, לא בטוח שתזכור אותו.
רק ולבוא, כן? למה? משהו התעוות. התעוות במושג המינימלי, הפשוט הזה לעשות משפט. למה אתה עושה משפט? זה בגלל שהשם אמר. אבל מה כולל בתוך המשפט? המרחוב יגיד לך איזה מסוכן. אז אל תעשה איזה מסוכן. לכן חיוני הקדומה הזאת. מידך אדם. אהבת חסד. בית המקדש השני. הגמרא לא סתם שואלת כמו בבית המקדש הראשון, למה חרב? הגמרא שואלת בית שני, הוא הסכים לתורה ומצוות וגמילות חסדים. למה חרב? עלו על הר הבית. הכל היה בסדר. למה חרב? מה את הגמרא שנאת חינם? ומוסיפה, מלמדך, ששקולה שנאת חינם כנגד גילוי עריות שקודמים בעבודה. איך יכול להיות? אנשים עוסקים בתורה. כתוב בה, ואהבת לך כמוך, והם שונאים. אז יכול להיות. איך יכול להיות אנשים עוסקים במצוות? כתוב בה, במצוות. לא תשנא את אחיך בלבבך. איך יכול להיות שהם שונאים? התשובה היא נוקבת. באמת המילים לא תשנא, אין בהם שום מרחב תמרון. ברורות. גם המילה בלבבך. באיזה מילה היא פתוחה לכל עבר? המילה אחיך. שאלו פעם אותך עכשיו זה לא יבוא. האם מותר לזרוק אבן בשבת על מכונית שנוסעת בשבת? הוא אמר כן. בתנאי אחד. שאתה יודע שהאיש שיושב במכונית זה אח שלך. היית זורק? לא היית זורק. אלא אתה חושב שבגלל שהוא נוסע בשבת הוא לא אח שלך. איך תעשה תשובה? שאל בן אדם ברחוב, מה זה אח? מה הוא יגיד לך? מתנהג כמוך? הדעות שלו כמוך? המעשים שלו כמוך? זה אח? או שאח זה משהו בסיסי, משפחתי, לא תלוי במעשים. בסדר, יכול להיות שיש אח לא טוב, לא מתנהג טוב, אבל הוא אח. היסוד הטבעי האנושי הוא לא מגדיר את התוקף של המצווה. המצווה היא לא תשנא את אחיך בלבבך, זה השם אמר. אבל התורה השאירה לבחירה חופשית את המילה אחיך. לכן אומר הנביא, כי לך אתה מה טוב. מה השם אמר שלך? הסעיף השלישי, סעיף מאוד מורכב. והצנע לכת עם אלוקיך. צניעות. ובסוף זה בעצם הביטוי אולי הכי משמעותי בהבנה של היחס בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. תורה ומצוותיה באות מלמעלה, הן אלוקיות. אנחנו צריכים להכין את הנפש שלנו, את הצד האנושי, לקלוט את התורה. זה דורש צניעות. יש מישהו מעליך. זה דורש מחשבה והבנה והרגשה שאנחנו באים לשרת את רצונו של הרוב. זה לא דבר פשוט ומובן מאליו. אדם מאמין, שומר תורה ומצוות ולומד, אוטומטית יש לו ענווה. זה לא דבר פשוט. עקיבא בעצמו, יש לו התורה, הוא היה אומר משפט חריף מאוד, וייתן לי תלמיד חכם, ונשאר ככה. אז הראשונים שואלים שם בגמרא בכתובות, כתוב שהוא היה צנוע מעולה. הראשונים שואלים, איך יכול להיות שאדם צנוע מעולה, הוא רוצה לנשוך מישהו. עוד נשוך תלמיד חכם. הריטב"א, השאלה הזו כל כך חזקה בשבילו, שהוא אומר שהיו 3 תקופות בחיי רבי עקיבא. אחת שהוא אמר, וייתן את חכם על שלו חמור, הוא לא נקרא צנוע מעולה.
חזר בו המשפט הזה נקרא צנוע ומעולה, ואז התקופה השלישית של עולם התורה מגיל 40. תוספות לא עונים ככה, אומרים זו אותה תקופה. הוא היה צנוע ומעולה, ובגלל זה הוא אמר ויתן לי תבך מלשון. לא חלילה אומרים תוספות, כי הוא שנא אותם. שנאה זה לא קשור למידות מתוקנות. אדם שמתוקן במידות הוא לא שונא. אלא, תוספות דבר כזה מאוד עדין. היה סבור שמתגאים בתוך התורה. הוא לא יכול לעשות את זה. יכול להיות שבמשך הזמן הוא הבין שלא כל כך מתחם חלילה מתגאה. אבל החשש הזה, בזה הוא נלחם. ולכן בעבודו בן אדם כתוב בפרק י"א, הוא היה הולך ברחוב, הוא היה מזהה בעלי גאווה על פי הריח שלהם. היה אומר הפתשוקים במשנה, הריח הוא בלתי נסבל. זה רבי עקיבא. משה רבנו, כל התארים של דורנו אינם אצלו. הוא נקרא האיש משה, לא הקדוש ביותר על האדמה, לא הוא קבל האלוקי אחי, לא מופת הדור, כל התארים האלה לא כתובים. תואר אחד. עניו, כל האדם שם. זה אומר הנביא לך. בסיס של התורה. לעשות משפט, משפט חסד, צנע ללכת עם אלוקיך. תזכור תמיד שהצעד המוסרי, הפשוט, הטבעי, זה הבסיס. עליו ורק עליו תבנה את עולם האמת. אם חלילה נעקוף את המידות, יוצא הדבר מעוות במידות. זה מה שאומר הנביא. על 3 דברים הוא העמיד את התורה, לא חלילה במובן שזה הסיכום של כל התורה. התורה זה 613 מצוות, אבל זה הבסיס. ברוכים תהיו, בשורות טובות. הגיע הזמן קריאת שמע, ערבית. ככה אני התלמיד, אומר לכם, התלמידים. חבר מותר להגיד לחברים, הגיע הזמן. נכון. לא לחרוג בסדרי ישיבה.